לרוב האנשים סביבכם לא באמת אכפת מכם. כשאנשים שואלים לשלומכם, זה לרוב כי הם לבד או הם צריכים משהו מתוך אינטרס. כאלה אנחנו יצורים של אינטרסים. וזו הסיבה שאתם חייבים לבחור בפינצטה את האנשים שאתם משתפים אותם בחיים האישיים שלכם. אל תהיו תמימים. לרוב האנשים יש מספיק בעיות בשביל להתעניין גם בשלכם.